תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום אני הולכת להראות לכם מדריך לאיפור לבנוני. זה כבר לא איפור שמתאים לכל אחת, ליום יום, ליציאה. זה כן מתאים לכל אחת, אבל זה לא מתאים לכל אירוע ולכל מקום שתצאו אליו. זה יותר איפור שמתאים לחינות, או מתאים אפילו לפורים. זה גם דומה קצת לקליאופטרה כזה. זה... אפשר להשתמש בזה להרבה סגנונות. בפורים. במקור האיפור הלבנוני הוא באמת נורא כבד, נורא צבעוני. ואני לקחתי את זה למקום שלי, קצת יותר עידנתי אותו, בחרתי צבעים שהם כן צבעונים, כן יש להם את השילוב המעניין הזה, אבל עדיין קצת יותר סולידי. וזהו, אני מקווה שתאהבו. תהנו מהסרטון. כמו שאתם רואים, יש עליי כבר דבק סלוטייפ ששמתי קודם לכן, הוא יעזור לי עם החדות של הצללית שאני אצור. אני לוקחת קונסילרים של מק ושמה את הקונסילר שהכי תואם לאפאף שלי על כל גלגל העין. אני לוקחת את המברשת הזאת של ריל טקניקס להנחת צלליות, יחד עם הצללית קרם ברולה של מייקאפ גיק, והולכת לטשטש בשקע העין. זאת תהיה צללית המעבר שלי והיא תעזור לי בטשטושים שאני עוד מעט אעשה. אני לוקחת מברשת להנחת צלליות יחד עם צללית אבקה זהובה ומניחה אותה ממש בתוך הזווית הפנימית של העין כמעט עד הסוף. בשלושת רבעי מהעין שלי בעצם. אני מניחה אותה בתפיחות. אני לוקחת צללית אבקה זהובה ברונזה ואותה מניחה ממש בהמשך לצללית שהנחתי קודם לכן, עד סוף העין. אני לא עוברת את הכפל כי אני תכף אטשטש עם צללית מט. אני לוקחת אייליינר שחור של אופרה יחד עם מברשת של ריל טקניקס ומניחה את האייליינר שלי ממש בזווית חתולית ואני עושה אייליינר ארוך במיוחד הפעם. הדבק שהנחתי עוזר לי באמת ליצור את הזווית הכי הכי מדויקת שאפשר. אני יוצרת גם מין חץ כזה בפנים העין, שהוא יוצר לי מראה הרבה הרבה יותר חתולי, ואני עושה אותו קצת גדול מהרגיל. ממש מין משולש וממלא אותו. אני יוצרת אייליינר מקביל מתחת לעין שלי, וממשיכה אותו אל קו הריסים. עכשיו אני מוציאה את הדבק, והופ, קסם, תראו. וממשיכה עם האייליינר ממש על כל קו הריסים. אני לוקחת מברשת זוויתית גדולה, יחד עם צללית שחורה מהפלטה של סמשבוקס, ובעצם מתחילה לעשן את האייליינר שלי כלפי פנים העין. ממש בתנועות של טיטו. אני לוקחת מברשת פלאף גדולה ומטשטשת את כל מה שהנחתי. עכשיו אני לוקחת מברשת קרמבו ולוקחת את שני הצלליות האלה, הברודה והסגולה, ומוסיפה עוד קצת צבע מעל שקע העין. עכשיו מטשטשת שוב עם מברשת פלאף גדולה. לוקחת את הצללית הזאת של אופרה שהיא שמנת, יחד עם מברשת להנחת צלליות ומניחה על עצם הגבה שלי. עכשיו אני לוקחת את ג'מבו אי פנסיל של ניקס וזה בעצם עיפרון שהוא לבן, מניחה אותו בתוך קו המים התחתון. זה הולך לתת אשליה של עין גדולה יותר. אני לוקחת מברשת קונסילר קטנה ואיתה לוקחת מהעיפרון הלבן ומניחה בפס שנוצר לי. עכשיו אני לוקחת מברשת קטנה מהסט של ריל טקניקס יחד עם הצללית הזהובה שהנחתי מקודם ומניחה אותה על העיפרון הלבן כדי ליצור זווית מנצנצת. אני לוקחת את אותה מברשת יחד עם הצללית קוקובר של מייקאפ גיק
ומטשטשת מתחת לקו הריסים. אני יוצרת טשטוש שהוא קצת גדול, כי אני תכף הולכת לטשטש עם צללית שחורה. עכשיו אני לוקחת את הצללית השחורה ומניחה אותה ממש בצמוד לקו הריסים. לוקחת את הריסים של רד צ'רי ומדביקה אותם כמובן עם הדבק של הרדל. עכשיו אני לוקחת את המסקרה של לוריאל, טלסקופי, ומניחה אותה על הריסים שלי. היא מעבה אותם, מעגלת אותם. מסקרה מושלמת. גם בריסים התחתונים אני שמה מסקרה. אני לוקחת עכשיו את הפריימר של אל מקיאז' ומניחה אותו על כל הפנים שלי, בעיקר על אזור ה-T. לוקחת את המייקאפ של מיקי בוגנים, ויחד עם מברשת של ריל טקניקס להנחת מייקאפ, מניחה על כל הפנים. מפדרת את הפנים עם פודר של אופרה ומברשת מניפה. עכשיו אני לוקחת את הברונזר הזה של אונולולו, ויחד עם מברשת של ריל טקניקס להנחת ברונזר, אני בעצם מחממת את הפנים ויוצרת עצמות לחיים גבוהות. בעצם עושה קונטור, אבל עם חומרים יבשים. גם במסגרת הפנים, במצח ובקו הלסת. עכשיו אני לוקחת את המברשת הזאת מהסט הסגול של ריל טקניקס, ויחד עם הברונזר אני עושה קונטור גם לאף שלי, ממש בצידי האף ובקצה. מאותה פלטה צלליות של אופרה אני לוקחת את שני הגוונים הוורודים האלו ומניחה אותם בתור סומק. רק על תפוחי הלחיים שלי ומטשטשת כלפי עצמות הלחיים. עכשיו אני לוקחת את השימר הזה של דה באם ומניחה אותו בעזרת מברשת מהסט של ריל טקניקס מעל עצמות הלחיים. וגם על גשר האף ונקודה בקצה שלו ומעל השפתיים שלי. אני לוקחת את האודם הזה שהוא של פופה מספר 100. זה אודם ורדרד די טבעי, בגלל שהעיניים שלי נורא דומיננטיות אני שמה אודם שהוא בהיר. זהו חברים, זה הלוק הסופי שלי, אני מקווה מאוד מאוד שאהבתם את המדריך. וכמובן, אם אהבתם אז תעשו לי לייק, תשתפו, תירשמו לערוץ שלי בכפתור כאן. אם יש לכם עוד מדריכים נוספים שאתם רוצים לדעת, משהו שאתם רוצים לבקש ממני לעשות ובא לכם שאני אראה לכם את הדרך שלי לעשות אותו, אתם מוזמנים להגיב לי כאן למטה. ואני מבטיחה לענות לכולם. וגם אם בא לכם לדעת מאיפה התכשיט הזה שיש לי על השיער, שאני חושבת שהוא מהמם והורס, וגם הייתי הולכת איתו ביום-יום, כן. אז אתם מוזמנים לשאול אותי ואני אכתוב לכם בשמחה. גם כל המוצרים שהשתמשתי בהם יופיעו בתיבת המידע למטה. וזהו, להתראות.